שואלים מהי כמות אנרגיה שהופכת לאנרגיית חום, אז זה בעצם עבודה של כוח חיכוך. כל פעם ששואלים אותך במכניקה, כמות אנרגיה, הנה אני ארשום את זה, כמות אנרגיה, כמות אנרגיה שהופכת לחום, אנרגיה שהופכת לחום, הופכת לחום. המשמעות של זה, זה שווה לעבודה של כוח חיכוך. אוקיי, ועבודה של כוח חיכוך אפשר למצוא בדרך כלשהו, דרך אנרגיה, ברוב המקרים, כוח חיכוך. חיכוך זה לא משמר. שוב, אני חוזר על הנושא של משמרים. יש לנו במכניקה, יש רק שני כוחות משמרים. במכניקה. למה אני מדגיש במכניקה? כי בחשמל אנחנו למדנו עוד כוח משמר אחד. במכניקה שני כוחות, שני כוחות משמרים בלבד. כוחות משמרים. מי הם? נכון, 1 זה אנרגיה, אנרגיה כוח, כוח הכובד, כוח הכובד, ו-2 זה כוח אלסטי. איך אפשר לזכור את זה? לכל כוח שיש לו אנרגיה פוטנציאלית, זה כוח משמר. יש לה אנרגיה פוטנציאלית כובדית, לכן כוח הכובד הוא כוח משמר, ויש אנרגיה פוטנציאלית אלסטית, לכן כוח אלסטי הוא כוח משמר. לשאר הכוחות, למשל, אין אנרגיה פוטנציאלית אה, של נורמל, לא, או אין אנרגיה פוטנציאלית של חיכוך, או אין אנרגיה פוטנציאלית של מתיחות, לכן הכוחות האלה לא משמרים. אז רק לאלה שיש להם אנרגיה פוטנציאלית הם כוחות משמרים. מה המשמעות של כוחות משמרים? לזה יש רק משמעות, אם שואלים, כי יכולה להיות שאלה... כזאת. מה זה כוח משמר? שתי הגדרות: או עבודה, עבודה במסלול סגור במסלול סגור שווה לאפס, שווה לאפס, או במילים אחרות לא, אה, הנה זה כוכבית 1 וכוכבית 2 עבודה לא תלויה במסלול, עבודה לא תלויה במסלול. אני אפרט. לא תלויה במסלול. למשל, עבודה של כוח הכובד, אם אה, אני התחלתי מנקודה A, נניח אה, קרקע כאן מתחת, התחלתי מנקודה A והגעתי לנקודה B. אני יכול להגיע מנקודה A לנקודה B בדרך כזאת, ואני יכול להגיע מ-A ל-B בדרך כזאת, ואני יכול להגיע מ-A ל-B בדרך כזאת וכן הלאה וכן הלאה, כל העבודות האלה שוות לגמרי. לא משנה באיזה דרך אני מגיע מנקודה A לנקודה B, העבודה של כוח הכובד היא מוגד... מוגדרת רק על ידי מיקום סופי ומיקום התחלתי. אגב, בדיוק אותו דבר גם באנרגיה פוטנציאלית. למה שווה אה, עוד משהו? לעבודה של כל אחד מהכוחות משמרים. אה, אם אתם זוכרים, עבודה של כוח הכובד היא, היא שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית. ובאותה צורה עבודה של כוח אלסטי, עבודה של, אה, אני אסמן את זה ככה WSP, spring, עוד פעם, עבודה של כוח אלסטי שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית אלסטית. אם אתם רואים את המינוס הזה, זה אומר שזה כוח משמר, כלומר שהעבודה שלו במסלול סגור שווה לאפס, או עבודה לא תלויה במסלול. זה תלוי רק באנרגיה פוטנציאלית התחלתית וסופית. מה זה מינוס שינוי? המשמעות של מינוס שינוי, שזה שווה אנרגיה פוטנציאלית, אנרגיה UG final סופית, פחות, פחות UG initial, initial התחלתית. אותו דבר פה, USP SP. Final, פחות USP initial זהו. עוד שאלות בנושא? אוקיי, okay, אז... לגבי שתי נוסחאות האלה שכתבתי כאן, הן לא מופיעות בדף נוסחאות, אבל אתם כן יכולים להשתמש בהן, כי זה מגיע מפיתוח מאינטגרל, ואף אחד לא יבקש להוכיח את זה. יש לנו עוד שני, שני משפטים חשובים באנרגיה, אחד מהם זה עבודה, משפט עבודה אנרגיה. אני כל הזמן שואל וכל הזמן אתם שוכחים. משפט, ככה הוא נקרא בדף נוסחאות, עבודה אנרגיה. משפט עבודה אנרגיה הוא אומר שעבודה של שקול הכוחות, של כל הכוחות שפועלים על הגוף, משמרים, לא משמרים, לא משנה מה, שווה לשינוי באנרגיה קינטית. לא, לא מכנית כוללת, קינטית. משפט עבודה אנרגיה זה אה, שווה לשינוי באנרגיה קינטית בלבד, וזה שווה אנרגיה קינטית סופית, פיינל, פחות אנרגיה קינטית התחלתית אינישל. זהו. זה משפט אחד, ועכשיו הש... ה... המשפט האחרון שהוא שימושי ביותר וכל תרגיל במכניקה, באנרגיה אפשר לפתור איתו. הוא אומר שעבודה של כוחות לא משמרים, רק לא משמרים, משמרים, שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת, שזה אומר אנרגיה מכנית, זה אומר אנרגיה מכנית כוללת סופית, פחות אנרגיה מכנית כוללת התחלתית. מה קול... כוללת אנרגיה מכנית כוללת? E total, E total שווה לאנרגיה פוטנציאלית כובדית, פלוס אנרגיה פוטנציאלית אלסטית, פלוס אנרגיה קינטית. אם אני אפרט את זה לפי נוסחאות זה MGH פלוס K delta L בריבוע חלקי שתיים פלוס mv בריבוע חלקי 2. זהו. מה? כולל, כולל הכל. אם אתה עושה עבודה של כוחות לא משמרים, הנה, אם זה כוחות לא משמרים, אז זה אנרגיה מכנית. אם אתה אומר עבודה של כל הכוחות, אז זה שינוי באנרגיה קינטית בלבד. זה מה שצריך, לא צריך לזכור, כי הנוסחאות האלה מופיעות בדף נוסחאות, פשוט אתם צריכים לזכור מה זה מה. יש שתי אופציות, או משפט עבודה אנרגיה, או אה, עבודה של כוחות לא משמרים. הלאה. אתם רוצים עוד חזרה כללית על דברים, שאלה מסוימת, משהו? כן. מה, מה זה אומר מה? אוקיי, מה זה אומר? לדוגמה, לדוגמה. אה, בואו נעשה ככה, איזושהי שאלה, שאלה נדמה לי שאני עשיתי משהו בסגנון בשיעור הקודם, בפרטני הקודם הכוונה. יש כאן כמה נקודות, נקודה A, אני אמציא כמה דברים, נקודה B, החלק הזה הוא חלק מחוספס, יש כאן חספוס, ואחר כך יש איזשהו חלק חלק וזה נכנס למעגל כזה. Uh, וכאן יש נקודה כלשהי C. נניח שאני יודע מה המהירות של הגוף בנקודה A, אני יודע VA נתונה לי. VA. זהו. ואז אני צריך להגיע בצורה כלשהי לשואלים אותי, נניח, או, נעשה בהזדמנות כמה דברים נחמדים. Uh, ידוע לנו שהזווית הזאת היא זווית אלפא. נדמה לי שעשיתי את זה, אבל בכל מקרה, אם, אם עשיתי, אני לא זוכר, אז תעצרו ואני אפסיק. זווית הזאת היא זווית אלפא, זה הרדיוס, רדיוס של העיגול ידוע. כאן יש לי מקדם חיכוך בקטע AB, ויש לי את האורך של AB, נניח שאני אקרא לו delta X. נדמה לי שהכל, אז ידוע VA, ידוע delta X, ידוע מקדם חיכוך. ידוע רדיוס r וידוע זווית Alpha. מכל הנתונים האלה אני צריך למצוא מהירות בנקודה c. vc, סימן שאלה. אוקיי? מובן מה, מה הנתונים, מה צריך למצוא? טוב, אז כאן הדרך היחידה זה דרך אנרגיה. תסתכלו, מה אני אומר? עבודה של כוחות לא משמרים. מ-a ל-c עבודה... תעבוד. שנייה. עבודה של כוחות לא משמרים, אני מ-A ל-C, מההתחלה עד הסוף, היא שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. מה זה שינוי? זה אנרגיה מכנית כוללת סופית בנקודה C, פחות אנרגיה מכנית כוללת התחלתית בנקודה A. עד כאן. הלאה. כאשר... כן. זה עבודה של כוח קבוע, תכף אנחנו נגיע לזה, בשאלה בהמשך תהיה התייחסות. אז, מה זה אנרגיה כוללת? אנרגיה כוללת בנקודה A. אם אנחנו רואים שהגובה משתנה, אז אנחנו חייבים קודם כל לבחור מישור ייחוס, משהו ששם גובה יהיה שווה לאפס. נוח לבחור מישור ייחוס כאן, הנה, בחלק הזה, זה מישור ייחוס. ואז באופן אוטומטי אני אומר ש... אנרגיה פוטנציאלית כובדית בנקודה A ו... היא שווה ל-0. לכן אנרגיה, פוט... אנרגיה כוללת בנקודה A היא שווה, בודק לפי מה זה אנרגיה כוללת, אנרגיה פוטנציאלית כובדית, אם אני אומר שזה מישור ייחוס אז באופן אוטומטי אנרגיה פוטנציאלית כובדית מתאפסת הלאה. אנרגיה פוטנציאלית אלסטית, אין לנו קפיץ בתמונה, לכן היא גם שווה ל-0, אז האנרגיה היחידה שיש לנו בנקודה A זאת אנרגיה קינטית. לכן, אני כותב, אנרגיה כוללת בנקודה A זה mva בריבוע חלקי 2. עד כאן. אה, עוברים לנקודה c. אנרגיה כוללת בנקודה c היא total בנקודה c. נקודה c היא כבר נמצאת בגובה מסוים, לכן. שוב אני בודק לפי אותה נוסחה. אנרגיה פוטנציאלית כובדית כבר לא שווה ל-0, אז אני לא יכול להתעלם ממנה. אלסטית עדיין 0, כי אין קפיץ, וקינטית אני לא יודע, אבל אם שואלים אותי מה המהירות בנקודה C, אז סביר להניח שבנקודה הזאת יש גם אנרגיה קינטית. לכן, אנרגיה כוללת בנקודה C היא שווה ל-MGHC פלוס m, v, c בריבוע חלקי 2. שאלות? Uh, כי זה עבודה של כוחות לא משמרים. הנה, תסתכל במה אני השתמשתי. אני השתמשתי בנוסחה של עבודה של כוחות לא משמרים, וכוח הכובד הוא כוח משמר, לכן אני לא מתייחס אליו. אילו היה גם כוח אלסטי, גם הייתי מתעלם ממנו, כי זה עבודה של כוחות לא משמרים בלבד. מה, אני חוזר דף אחד אחורה, מה הם כוחות משמרים במכניקה? כוח הכובד וכוח אלסטי הם כוחות משמרים. מסכים? יפה. והנוסחה אומרת שהעבודה של הכוחות הלא משמרים שווה לשינוי באנרגיה מכנית. אז אני קודם כל רשמתי אנרגיה מכנית כוללת סופית, סליחה, התחלתי התחלתית, סופית, ועכשיו אני רושם. אם אתה משתמש בעבודה של כוחות לא משמרים, לא כל הכוחות, רק לא משמרים, אז זה שינוי באנרגיה כוללת. תסתכל מה אני עושה, עכשיו אני ארשום את המשוואה הסופית. במהלך התנועה, נניח שגוף מתחיל לנוע מנקודה A ועד לנקודה C, אילו כוחות פועלים עליו? בואו נראה כאן, אילו כוחות? כוח הכובד, יש לנו MG. רגע, יש לנו נורמל, uh, מהירות זה לא כוח, ויש כוח חיכוך, לפחות בחלק מהשלבים, כוח חיכוך קינטי. זהו, כשהוא מגיע למסילה, אז uh, כוח הכובד נשאר וכוח הנורמל נשאר, החיכוך נעלם. לכן, מתוך שלושת הכוחות, אין לי כוחות נוספים, אין עוד כוחות, חוץ משלושת הכוחות האלה, שפועלים על הגוף במהלך כל התנועה שלו, מ-A ל-C. מסכימים? אז אני אומר שעבודה של מתוך שלושת הכוחות האלה, מ, אה, האם יש כאן משלושתם כוח משמר כלשהו? רגע, האם, אני חוזר על שאלה, האם משלושת הכוחות האלה יש ביניהם כוח, אה, כוח משמר? כוח נורמל, כוח הכובד וכוח חיכוך. האם יש כאן משמר? Mg הוא משמר, לכן אם אני אומר עבודה של כוחות הלא משמרים זה לא כולל Mg, Mg הוא משמר ואני צריך רק עבודה של הכוחות הלא משמרים, לכן. לכן, רגע, לא עד הסוף, אז אני כותב את המשוואה המלאה. עבודה של כוח נורמל ועוד עבודה של כוח חיכוך שווה לאנרגיה מכנית סופית, זה MgHc פלוס mvc בריבוע חלקי 2, כל זה אנרגיה מכנית סופית, פחות אנרגיה מכנית התחלתית mva בריבוע חלקי 2. אני אדגיש שוב, דקה אחת. רגע, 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 רגע. אז זאת אנרגיה מכנית סופית, אני אכתוב ככה e total final. וזאת אנרגיה מכנית התחלתית e total initial. מתוך שני הכוחות האלה, עבודה של כוח הנורמל שווה ל-0, כי, וכאן אני חוזר לשאלה הקודמת, למה עבודה של כוח נורמל שווה ל-0? מה אנחנו יודעים על כיוון של כוח הנורמל? כוח הנורמל הוא תמיד מונח לכיוון התנועה, כאשר מדוב... אה, הוא מונח למישור, אוקיי? אז אם גוף בחלק, בחלק הראשון, אם גוף נע במישור אופקי וכוח הנורמל הוא מונח למישור, לכן בין כוח וכיוון התנועה זווית 90 מעלות. הכוח, אה, ואז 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 ואז, אני אכתוב כאן בצד, יש לנו נוסחה, עבודה של כוח קבוע, מאוד חשוב, שווה לכוח עצמו בערך מוחלט, כפול העתק, בערך מוחלט וכפול קוסינוס זווית ביניהם. אז במקרה הזה לא משנה למה הוא גודל של כוח הנורמל, לא משנה למה הוא העתק, אם זווית 90 מעלות, קוסינוס של 90 מעלות שווה ל-0 אני אכתוב כאן קוסינוס של 90 מעלות 0 לכן אם כוח מונח לכיוון התנועה, עבודה שלו שווה ל-0 זה בחלק האופקי. אם אני אסתכל... בשלב שהגוף נמצא כאן, על ה... טוב, זה די עקום. מהו כיוון של המהירות? מהו כיוון התנועה בכל רגע? לא, לא. בתנועה מעגלית בכל רגע כיוון התנועה במשיק. במשיק לא. כיוון, כיוון המהירות, לא כיוון הכוח, כיוון המהירות. אז המהירות, משהו כזה, זה ניסיתי לעשות במשיק. ומה אנחנו יודעים על כיוון של כוח נורמל? הוא עדיין מונח למשטח. מה מונח למשטח? הרדיוס, כלפי מרכז המעגל, משהו כזה. זה כיוון של כוח נורמל. זה כיוון של כוח נורמל. הזווית בין נורמל ל... כיוון התנועה לכיוון המהירות שהיא במשיק עדיין 90 מעלות, לכן עבודה של כוח הנורמל גם בחלק הזה שווה לאפס. מה נשאר לי? נשאר לי מכל הסיפור הזה שעבודה של כוח חיכוך היא שווה לאנרגיה מכנית כוללת סופית, פחות אנרגיה מכנית כוללת התחלתית. עד כאן. מובן. אז אני כרגע מעתיק את המשוואה המשוכללת המופשטת לדף הבא ואסביר מה לעשות הלאה. אז קיבלנו שעבודה של כוח חיכוך היא שווה לאנרגיה כוללת סופית, שזה MGHC פלוס MVC בריבוע חלקי 2 פחות אנרגיה מכנית כוללת התחלתית, MVA בריבוע חלקי 2. עם המשוואה הזאת הכל בסדר? כולם שלמים? אוקיי, הלאה. אז אה, עבודה של כוח חיכוך. למה שווה עבודה של כוח חיכוך? כוח חיכוך הוא כוח קבוע. לכן אני יכול להשתמש בנוסחה הזאת של עבודה של כוח קבוע. אז עבודה של כוח חיכוך, עבודה של כוח חיכוך, היא שווה לגודל של כוח חיכוך בערך מוחלט, כפול העתק. שבו פעל כוח החיכוך וכפול קוסינוס זווית בין, כיוון של כוח חיכוך וכיוון תנועה. אם אני יודע שגוף נע ימינה וכוח חיכוך שמאלה, אז הזווית ביניהם 180 מעלות. עד כאן. ממשיך. כוח חיכוך, מה אנחנו יודעים? כדי למצוא עבודה של כוח חיכוך, אני צריך למצוא את הכוח חיכוך מכוחות. אני אכתוב קינטי כי אצלנו גוף נע. אז כוח חיכוך לפי דף נוסחאות הוא שווה למקדם חיכוך קינטי כפול נורמל. ולפי חוק ראשון של ניוטון בתנועה על מישור אופקי, נורמל הוא שווה ל-MG. מפה אני מקבל שכוח חיכוך קינטי במישור אופקי הוא שווה ל-MU קינטי כפול M כפול G. שאלות ממשיך. חוזר הכוח חיכוך הקינטי הנחמד הזה, בואו אני אסמן אותו ככה, זה כוח חיכוך קינטי, וכאן יש לי כוח חיכוך קינטי. אני מציב את הביטוי מיו קינטי Mg לתוך עבודה של כוח חיכוך, ומקבל. עבודה של כוח חיכוך קינטי קינטי שווה ל. במקום כוח חיכוך קינטי זה מיו קינטי mg כפול delta x שהוא נתון לנו בשאלה עצמה, אני אמרתי שdelta x נתון, כפול delta x וכפול מינוס 1, קוסינוס 180 מינוס 1. אז במילים פשוטות, מינוס מיו קינטי mg delta x. שאלות? נכון, נכון, יש לי כאן את הכל. ממשיך. לא, את לא יכולה, הכלל הוא כזה, אם יש לך משוואה אחת, במשוואה אחת יכול להיות רק נעלם אחד. אוקיי? לא משנה מהו גודל של משוואה, לא משנה כמה גורמים, במשוואה אחת חייב להיות נעלם אחד. אם זה לא נתון, אז צריכים לתת למשל מהירות התחלתית, מהירות סופית או משהו אחר. אבל בנתונים תמיד במשוואה אחת יש נעלם אחד. אם את רואה שיש יותר נעלמים, אז את צריכה להוסיף משוואות אחרות מנושאים אחרים. אז, מאחד את זה, מקבל מינוס מיו אם mg כפול delta x שווה ל-MVC בריבוע חלקי 2 פלוס mghc מינוס mva בריבוע חלקי 2. מובן מה עשיתי? אני רוצה למצוא את זה. אני צריך למצוא את המהירות, אני צריך למצוא מהירות בנקודה C כאן, בנקודה הזאת. והדרך היחידה, כן. שנייה, שנייה, שנייה. למה עשינו עבודה של FK? כי זה הכוח הלא משמר היחיד שהוא פועל בין נקודה A לנקודה C. זה לא משנה, תראה, יש כאן למשל בקטע AB יש כוח חיכוך, בקטע BC אין כוח חיכוך, אבל אם אני כל הסיפור הזה אני עושה מנקודה A לנקודה C. אחד מיתרונות של גישת אנרגיה, שלא אכפת לך מה מתרחש בדרך, אתה, אתה לוקח את הכל. מנקודה A לנקודה C, הכוח הלא משמר היחיד שפועל זה, זה כוח חיכוך. לכן, עבודה של כוחות לא משמרים זה עבודה של כוח חיכוך בלבד. לא? זה חשוב, רגע, אם לא מובן, אני אסביר עוד פעם ועוד פעם, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. מה לא מובן? בכללי. אוקיי, נתחיל מההתחלה. אה, מההתחלה ככה, מה ידוע ומה צריך למצוא, מובן? יפה. אז Uh, אני לא, ברגע שיש לי מעגל אנכי, אני כבר יודע שיש לי כוח נורמל שהוא משתנה, לפחות בכיוון, גם בגודל, גם בכיוון, כוח נורמל משתנה. אם יש כוח משתנה, לפחות כוח אחד משתנה, אז שקול הכוחות משתנה, תאוצה משתנה, אסור להשתמש בכל דבר חוץ מאנרגיה. זו הסיבה שהשתמשתי באנרגיה, אוקיי? Okay? הלאה. באנרגיה היו לי שתי אפשרויות, אני יכולתי לעבוד לפי משפט עבודה אנרגיה ויכולתי לעבוד לפי עבודה של כוחות לא משמרים. למה בחרתי דווקא בעבודה של כוחות לא משמרים? כי אילו הייתי משתמש במשפט עבודה אנרגיה, הייתי צריך למצוא עבודה של כל הכוחות, כלומר גם עבודה של כוח הנורמל, שהיא שווה, שווה לאפס, אבל הייתי צריך לעשות עבודה של כוח Mg. וזה לא נוח לי, כי למשל בחלק הזה עבודה של כוח עם G שווה 0 וכאן עבודה של כוח עם G היא שלילית. אבל כן יכולתי לעשות את זה באופן כללי לפי משפט עבודה אנרגיה. פשוט הגישה הזאת של עבודה של כוחות לא משמרים היא יותר, יותר אוניברסלית, היא עובדת ב בכל מצב. אז התחלתי, מצאתי מצב התחלתי זה נקודה A, מצב סופי נקודה B. אנרגיה כוללת בנקודה A, אנרגיה כוללת בנקודה B. זה בסדר? עבודה, לפי הנוסחה, עבודה של כוחות לא משמרים שווה לאנרגיה כוללת סופית, פחות התחלתית. עבודה של כוחות לא משמרים, שזה רק נורמל וחיכוך, שווה לאנרגיה כוללת סופית, פחות אנרגיה כוללת התחלתית. בסדר? לכולם? Ee, לזה אני אקרא, מחפש, טוב, ee, הבנתי, הלאה. Ee, וזהו, אחר כך, מה זה עבודה של כוחות לא משמרים? זה עבודה של כוח חיכוך בלבד. עבודה של כוח חיכוך, כוח חיכוך הוא כוח קבוע, לכן עבודה שלו זה כוח כפול העתק וכפול קוסינוס זווית בין כוח והעתק. מכוחות מצאתי את הכוח חיכוך, הצבתי לפה, וזאת המשוואה שקיבלתי. בסדר? זהו. עכשיו, בואו נראה מה ידוע לי ומה חסר לי. במשוואה אחת, כפי שאמרתי, חייב להיות נעלם אחד בלבד. מקדם חיכוך ידוע לי. מסה, אה, מסה לא ידועה לי, אבל בשלב הזה אני יכול לצמצם את המסה. יש לי מסה בכל אחד מהאיברים, לכן אני יכול לצמצם אותה, לא מעניין אותי. G ידוע, delta x ידוע. מהירות בנקודה c זה הנעלם שאני צריך למצוא. ממשיכים. אה... Oh, או, הגעתי לזה שהגובה של נקודה c לא ידועה. מהירות בנקודה a ידועה. אז בעצם כדי למצוא את ה-vc אני חייב למצוא גובה של נקודה c. כן, הנה, כתבתי, נתונה מהירות בנקודה a. אז אני צריך... יפה. וזו הנקודה, זה מה שרציתי. איך אני יכול לבטא גודל של גובה בנקודה c דרך r? אני אעשה את השרטוט פעם נוספת, כי זה עוד משהו נפוץ יחסית. אה, רגע, איפה זה? כאן. זה מעגל, אני מצייר רק את המעגל עצמו, בלי, בלי החלק ההתחלתי. נניח שזה מעגל, אה, זה רדיוס, שהוא נתון, וזאת אה, נקודה c, וכאן זאת זווית אלפא. איך אני יכול לבטא מה זה h? h זה ביחס למישור ייחוס. אם אני בחרתי מישור ייחוס בגובה של נקודה a, אז h זה זה. איך אני יכול לבודד את h? אם אתם כותבים לי עכשיו משהו בוואטסאפ, אני לא יכול להתפנות, אז בבקשה. כן, זה מישהו, אוקיי, טל, יש כאן הרבה דברים. בסדר, אין בעיה. אה, לקבוצה שנייה, בסדר. אה, אוקיי, אז איך אפשר לבטא את הגובה h? זה מתמטיקה נטו, אין כאן שום פיזיקה. לא, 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 שום r בריבוע. שני r פחות, תנסה לעשות את זה, תנסה לעשות את זה לא לפי פחות, לפי, לפי ועוד. אז אני אעזור. אוקיי, תסתכל. אני בעצם יכול להגיד שה-H, אני אקרא לזה, טוב, H קטנה. H קטנה לדבר הזה, אני אקרא H גדולה. זה קצת מוזר, אבל שיהיה. אז אני יכול להגיד ש-H קטנה היא שווה ל-R ועוד H גדולה. יפה, למה שווה h גדולה? ה-h גדולה היא שווה בעצם, אם זאת זווית אלפא לפי הנתונים, אז זווית המתחלפת זאת זווית אלפא. אז נכון, לפי סם קל קוסינוס ממול קוסינוס ליד, אני יכול להגיד ש-h היא שווה ל-r קוסינוס אלפא. כמובן, הדבר הזה הוא גם r. זה גם r. אז h שווה ל-r קוסינוס אלפא, ואז h קטנה, h קטנה כוללת היא שווה ל-r פלוס r קוסינוס אלפא, או שאני יכול להוציא את r כגורם משותף, r שווה r 1 פלוס קוסינוס אלפא. וחוזר למשוואה המפלצתית שלנו, למשוואה למשווא הזאת. מינוס, אני כבר צמצמתי את המסה, אז מה יישאר לי? אני מקווה שאני אוכל לכתוב את זה. רגע, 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 רגע. לא הכל לא ביחד, אני לא אצליח. אז בהתחלה זה יהיה מינוס מיו, מסה הצטמצמה G, דלטה X, שווה לבסוף יש לי mvc בריבוע חלקי 2, שVC אני צריך למצוא, פלוס, אה, לא, לא m, m M הצטמצם, vc בריבוע חלקי 2, פלוס צריך להיות mghc, מסה הצטמצמה, אז יש לי g, במקום hc אני אכתוב באותו צבע, זה r1 פלוס קוסינוס אלפא, וכל זה, וכל זה פלו, פלוס, לא, מינוס va בריבוע חלקי שתיים. זהו, הגעתי למשוואה עם נעלם אחד שיש לי, אני יכול לבודד מפה את VC בריבוע, אחר כך שורש ולקבל VC. אני כבר לא עושה את זה, זה אלגברה סטנדרטית. שאלות? אוקיי, זאת שאלה ממש ממש שאלה קלאסית, שהיא כוללת כמה דברים שקשורים, ל... שקשורים לאנרגיה. אפשר כמובן לסבך את העניינים, אבל אה, אני חושב שזה בסדר. הלאה. אפשר, אפשר, ברמה של מבחן... כן, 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 הבנתי, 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 כן, מתייחס. כן, הבנתי, כן. יכול, כל דבר שאתם רוצים, בינתיים, הנה, כל דבר שאני רואה שיש טעם להתייחס אליו, אז אני מתייחס אליו. יש אפשרות לחזור על קפיץ. מבחן שלוש פחות, פחות, כי מבחן שלוש שאני עשיתי ב... שאני עשיתי את זה בכיתה. מה? כן, אז, כי אני עשיתי את זה בכיתה ביום ראשון, שאתם... נכון, כי אתם לא הייתם מוכנים. אז אם יישאר זמן, בסוף זה, זה עדיפות אחרונה, אחרונה, אחרונה. כן, כן, זה כן, זה מאוד חשוב, אני אעשה את זה. אז רגע. שנייה, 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 שנייה. Uh, תנו לי לחשוב איך, איך אני עושה את כל הדברים ביחד. אז אני אתחיל מחיכוך, רגע, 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 זהו, עצרו, סטופ. אני מתחיל פרה-פרה, אני אענה על שאלה הזאת בקצרה, ואז אני אמשיך לענות, יש לנו עוד מלא זמן, אני אספיק לענות על... על אני מקווה על רוב. כוח חיכוך. אם יש לי גרף של כוח... לא. אם יש לי גרף של כוח חיכוך, לא משנה, לא סטטי, לא קינטי, כפונקציה של כוח חיצוני. איך נראה גרף הזה? יש לנו שלושה סוגים של כוח חיכוך. יש כוח חיכוך סטטי, אני אכתוב ככה, כן, אני, אני אכתוב ככה. יש כוח חיכוך, אה, סתם, F סטטי, יש כוח חיכוך סטטי מקסימלי, ויש כוח חיכוך קינטי. שני דברים האלה יש להם נוסחה לחישוב, זה מקדם חיכוך קינטי כפול נורמל, זה מקדם חיכוך סטטי כפול נורמל, וזה הוא תמיד שווה, אני אכתוב ככה, אה, חוק ראשון של ניוטון, של ניוטון. כלומר, לא תנועה, לא תנועה, סטטי, נכון, כוח שפועל. אז לפי, אם אני מנסה להזיז שולחן ומפעיל עליו כוח של חמישה ניוטון והשולחן נמצא במנוחה, זאת אומרת שהכוח החיכוך הסטטי הוא שווה לאחד ניוטון. אני מגדיל את הכוח לשני ניוטון, שלושה ניוטון וכן הלאה וכן הלאה, כל עוד גוף נמצא במנוחה, אז הכוח החיכוך הוא שווה לכוח חיצוני שפועל על הגוף. לכן זה ייראה משהו כזה. כוח חיכוך הוא תמיד שווה לכוח חיצוני. הלאה. כאשר גוף מגיע למצב של סף תנועה, אם גוף נמצא על סף תנועה וכתוב במפורש שגוף נמצא במצב של סף תנועה, או שעולים משהו מקסימלי, אז זאת אומרת שגוף הגיע למקסימום. מה זה הגיע למקסימום? המקסימום זה הנקודה, סליחה, רגע, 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 שנייה, פרה, פרה, אני אסתבך בעצמי, הנה, זה כוח היכוך סטטי מקסימלי. מכוח היכוך סטטי מקסימלי מתחילה, יש ירידה בקפיצה, לפעמים מציירים את זה בצורה כזאת בגרף, לפעמים יותר נכון זה משהו בצורה כזאת, אבל יש קפיצה חדה, ומאז זה עובר למצב של כוח קבוע, שזה כוח היכוך קינטי. אז למה, מה, מה קורה שם? אני אזכיר מה הכוונה, למה במעבר מכוח חיכוך סטטי מקסימלי לכוח חיכוך קינטי, מדוע יש ירידה כזאת? מה גורם להיווצרות של כוח חיכוך? המשטחים מחוספסים, אם זה משטח אחד וזה משטח אחר. החספוסים האלה כשהם שוקעים אחד לתוך השני, אז כשאנחנו מזיזים אותם, מתאמצים, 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 ואז חלק מהם או שהם נשברים, או שהם מתחילים אה, כאילו להחליק אחד על פני השני, בלי לשקוע, בלי פחות לשקוע אחד לתוך השני. אז זה המצב של תנועה, זה קינטי, כאן פועל כוח חיכוך קינטי, וכאן פועל כוח חיכוך סטטי מקסימלי. אז במעבר מפה לפה, Uh, הכוח חיכוך קטן. זהו, זה מה שצריך לדעת על הגרף הזה. שאלות? לא. החלק האחרון, כן, במעבר כוח היכוך סטטי מקסימלי, המילה מקסימלי שזה כוח היכוך בכלל גדול ביותר. הכי פשוט תנסה להיזכר במציאות. אם אתה מנסה להזיז ספה למשל, או ארון כבד משהו בחדר, בהתחלה זה הכי קשה, אבל ברגע שאתה הצלחת להזיז את זה, להמשיך לגרור אותו זה הרבה יותר קל. כי אנחנו עוברים מכוח היכוך סטטי מקסימלי לכוח היכוך קינטי. כן, זה כל מה שצריך לדעת. נכון. וצריך, בדרך כלל, סליחה, בדרך כלל השאלות המעצבנות בקטע הזה, איפה שאפשר ליפול, זה בחלק הזה. ששוכחים, ששוכחים, אם לא כתוב שגוף נמצא על סף תנועה, אל תשתמשו בנוסחה של כוח איכוס סטטי מקסימלי. הדבר הזה הוא רק בתנאי מאוד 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 חשוב. הנה, הדבר הזה זה רק אם מדובר על סף תנועה. אם כתוב סתם במנוחה, אתם לא יכולים להבדיל, לגלות שזה נמצא על סף תנועה, אז אל תשתמשו בנוסחה הזאת. היא תקפה אך ורק, הנוסחה הזאת, הכוונה של כוח היכוך סטטי מקסימלי, היא תקפה רק במצב של סף תנועה. בכל מצב שהוא לא סף תנועה, אז מדובר על כוח היכוך סטטי שהוא שווה לכוח חיצוני שמנסה להזיז את הגוף. כל דבר, זה יכול להיות כוח איליה שהוא מושך את זה, זה יכול להיות אה, כוח של מנוע סילון שהוסיפו. מה? לא הבנתי. Mg, אה, כן, יכול להיות למשל, אה, הנה, איפה Mg? באחת מהשאלות, נדמה לי בספר של דני עובדיה, יש שאלה כזאת נחמדה. אה, יש עגלה. עגלה שהיא נעה, אה, דקה, נו, נו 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 ביטול, זה צריך להיות הדופן הזאת אנכית, וכאן נצמד גוף, אוקיי? החלק הזה של העגלה מחוספס. עגלה נעה ללא חיכוך על, משטר, על משטח אופקי. ושואלים, מה צריכה להיות תאוצה של עגלה כדי שהגוף לא יחליק? ידועה לנו מסה של הגוף המוצמד הזה, נתונה מסה, נתון מקדם חיכוך, ושואלים, מה צריכה להיות תאוצה של העגלה כדי שהגוף לא ייפול? נכון, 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 יפה. זה אותו רעיון. יש למישהו רעיון איך לפתור את זה? או שאני אעשה את זה, או ש... שקול הכוחות, כמובן, שקול הכוחות. אז בשקול הכוחות אני מתחיל. אילו גופים פועלים על הגוף המוצמד, הצמוד? כדור הארץ, שהוא מפעיל כוח MG, M קטנה G. משטח, אילו כוחות מפעיל משטח? נורמל. מה אנחנו יודעים על נורמל? מונח למשטח. אז זה כיוון של כוח נורמל, ו... כוח חיכוך. מהו כיוון של כוח חיכוך? אז כוח חיכוך הוא נגד כיוון הכוח שמנסה להזיז את הגוף. איזה כוח מנסה להזיז את הגוף? במקרה הזה זה MG. אז כוח חיכוך הוא במקביל למשטח. תמיד כוח חיכוך הוא מקביל למשטח. כוח חיכוך סטטי מקסימלי. הלאה, מתחילים. אז אה, אם סטטי מקסימלי, הניסוח של שאלה, אם אני לא טועה, מהי תאוצה מינימלית כדי שגוף יישאר במנוחה? מה זאת אומרת תאוצה מינימלית? מה התאוצה הקטנה ביותר? כן, כי זה על סף. אם אתה שומע מילה, אם, אם בניסוח יש שאלה, משהו מינימלי, מקסימלי, אז רוב הסיכויים שמדובר על סף תנועה. מקסימום לא בטוח, אתה יכול לשאול, לא מבטיח שאני אענה, אבל לשאול אתה יכול. אם זה בתנועה זה קינטי, כן. זהו, ומתחילים, כן. Uh, כן, זה בתנועה מעגלית, בדרך כלל שאלות בתנועה מעגלית. Uh, תשאירי את זה, תשאירי את השאלה בסוף, אני כן אתייחס לזה. בינתיים לא. כן, זה רדיוס מינימלי ומקסימלי. אני יכול, אבל אני, אני רוצה, רגע, אני רוצה לסיים עם זה. אז במקרה הזה, מה עושים? אני יודע שכוח היכוך סטטי מקסימלי, כוח היכוך סטטי מקסימלי, הוא שווה למיוסטטי כפול n. למה שווה נורמל? שקט מוחלט. למה שווה נורמל? איך אני יכול לבטא? יפה מאוד. נורמל שווה ל-MA, כי אין כוחות אחרים שפועלים בציר X. אין כוחות. הכוח היחיד שפועל בציר X זה כוח נורמל, ולפי חוק שני של ניוטון הוא שווה ל-MA, שימו לב איזה M? M קטנה. אם נורמל פועל על מסה M קטנה, אז N שווה ל-MA. משתי המשוואות האלה אני יכול להגיד שכוח היכוך סטטי מקסימלי. כוח חיכוך סטטי מקסימלי, הוא שווה למיו סטטי כפול מסה וכפול תאוצה. לא, זה תאוצה של הקרונית הגדולה. זה מה שאמר דניאל, אם אתה רץ ומצמיד לבטן דף נייר, אתה צריך לרוץ במהירות מסוימת כדי שהדף הזה לא יחליק. זה בדיוק המצב הזה. זהו, אין לי עוד משהו להוסיף בנושא של כוח חיכוך ואיזה כוח יכול להיות כוח חיצוני שמנסה להזיז את הגוף. כל כוח, זה כולל כוח הכובד. הלאה, שאלות הבאות, היו שם עוד משהו שאני אמרתי שאני אתייחס. ליניארי, נכון. ליניארי, ותנועה הרמונית פשוטה גם אמרתי. רגע, ליניארי אני אנסה למצוא משהו בבגרויות. מישהו זוכר ככה בשלוף שאלה בבגרות שיש שם משהו שצריך ליניארי? רגע. כן, דניאל, על מה? כוח חיכוך סטטי מקסימלי הוא שווה למקדם חיכוך כפול נורמל. מסכים? הנה. והנורמל הוא שווה ל-MA, לפי חוק שני של ניוטון, כי נורמל זה הכוח היחיד שפועל בציר X בכיוון האופקי. ואז מפה אתה מקבל את הביטוי, אחר כך תלוי מה נתון. יכול להיות שאני לא זוכר את השאלה בצורה מדויקת. רגע, מישהו זוכר מבגרויות? אני רוצה בכוונה בבגרויות. היה משהו ליניארי, היה באחד, מ... נדמה לי בכבידה, באחד משאלות של כבידה. מישהו זוכר בשלוף? האם תאוצה עקרונית? הנה, מצאתי, מצאתי, מצאתי. לא, שוב, אני בכוונה לא רוצה לעשות שאלות ממבחן, אני רוצה לעשות משהו מבגרויות. אה, לא, לא מצאתי. אה, ברמה של המבחן, הכל ברמה של המבחן, ואני לא, לא מתפתה לשאלות כאלה. אני גם לא זוכר מה שמתי. אה, כן, זה, זה כאילו מישהו מאמין לי, אבל בסדר. לא, תראה, המבחן, הכנו אותו לפני שבוע, שבועיים, משהו כזה, והזיכרון שלי הוא די בעייתי. מה? אה, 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 ככה, כי אתם, צריכ... כי אתם צריכים לסבול. שנייה, מישהו יכול... רגע, בבקשה, יכול להיות, יכול להיות. כל דבר, אני מחפש ליניארי. ניב, אתה יכול למצוא משהו... מבחן 2, טוב בואו נראה, אה, טוב תנו לי לראות, אה, איזה שאלה? אה, רגע, תלמיד 1 חלקי אומגה בריבוע בתנועה המעגלית, מדוע אה, תלמיד צייר גרף? רגע, הסבר מדוע קיבל תלמיד גוף לינארי, אוקיי, בסדר. אבל אה, אה, אתם תוכלו לעזור לי שאני לא אתחיל לפתח את כל ה... לא, אני כן אתחיל לפתח את זה, כי אין לי דרך אחרת. אוקיי, אז שאלה מבחן 2, שאלה 2. זה כן חשוב. אה, ככה, גוף, אני, אני אצטרך אה, לעשות את זה כי אין לי דרך אחרת. אוקיי, okay, בכללי, בכללי זה ככה. בכללי, כדי להוכיח שמשהו הוא קו לינארי, אתם צריכים להגיע למצב של y שווה mx פלוס b. סתם לדוגמה, אם כמו בשאלה הזאת, מישהו יכול להגיד לי את הנוסחה שקיבלנו שם? הנוסחה שקיבלנו ב... האם מתיחות בחבל, תלמיד צייר, בדלת. פיתחנו איזושהי נוסחה. הבנתי. טוב, אז אין ברירה, אמרתי שאני צריך להסביר את השאלה. יש התנגדות? מישהו, משהו שאני אעשה את ה... אני אעשה סעיף משאלה 2, מבחן 2. אוקיי, אם אין התנגדות ועוד בכיף, אז אני אעשה את זה. השאלה עצמה, מה נתון לי? יש מוט, יש מוט אנכי, עליו מחוב... מחוברת זרוע שאורכה x, אחר כך לקצה הזרוע מחובר חוט שאורכו l, הזווית הזאת היא זווית אלפא, המוט מסתובב צביר, סביב צי... ציר אנכי במהירות זוויתית אומגה, וכאן יש לי כדור שמסתו אוקיי? Okay. ותלמיד שירטט גרף, תלמיד צייר גרף של מרחק x כפונקציה של 1 חלקי אומגה בריבוע. x כפונקציה 1 חלקי אומגה בריבוע, ואני צריך להוכיח שהגרף הזה ליניארי. כל שאלה בסגנון כזה, להוכיח ליניארי, מתחילים, ליניארי זה התוצר סופי. ממה מתחילים כל השאלות בסגנון כזה? את זה אתם צריכים לדעת, ממה מתחילים שאלות כאלה? מכוחות, אז כוחות שפועלים על מסה M, גופים שפועלים על מסה M זה כדור הארץ שהוא מפעיל M,G, הכוח נוסף, מהו כוח הנוסף? הכוח הנוסף? מתיחות, החוט זה הגוף והכוח הנוסף זה מתיחות T, אגב אני מאוד אה, ממליץ, לא מאוד ממליץ אבל אה, כדאי בשאלות עם תנועה מעגלית לסמן מתיחות באות אחרת, לא T אלא כל אות אחרת, כי ה-T זה גם זמן מחזור. ואם יש לאומגה אז... אה, לא, כאן זה לא בעיה. אבל לפעמים אה, הטעות נובעת מזה שסימנתם גם כוח מתיחות באות T וגם זמן מחזור T, ואז מצמצמים. אז תיזהרו עם זה, כאן אין לי בעיה, כי אני צריך לבטא דרך זמן מחזור. הלאה. מתחילים. מערכת צירים. בתנועה המעגלית, בואו נעשה בלי מערכת סירים, מתחילים מחוק שני של ניוטון. T וקטורי ועוד Mg וקטורי שווה ל-Ma וקטורי. אם זה תנועה מעגלית, אז מדובר על תאוצה רדיאלית או תאוצה צנטריפיטלית. בוחר מערכת צירים. מערכת צירים בוחרים ככה שכיוון חיובי של ציר X הוא כלפי מרכז המעגל בכיוון של תאוצה רדיאלית, וכיוון חיובי של ציר Y לא אכפת לי, רק שהוא יהיה מונח לציר X. עד כאן. ואז אני עובר לחוק שני של ניוטון בצירים. בציר X. בציר x המשוואה של חוק שני של ניוטון תראה ככה, בצירים שאני בחרתי. זאת זווית Alpha, אז גם זאת זווית Alpha. אה, ו... לא, בעצם זה לא חשוב לי, אני צריך את זה. t קוסינוס Alpha, t קוסינוס Alpha, שווה ל-mAR, ובציר y, t סינוס Alpha, שנייה, t... אה, זה סינוס, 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 זהו, אני... עשיתי כאן ועשיתי, שנייה אני חוזר בי, נכון, התחלתי לסמן, כן אני, אני אעשה את זה עם זוויות עם צבע אחר, בואו נעשה ככה, הנה, זאת זווית אלפא, אם זאת זווית אלפא כזוויות מתאימות אז בציר x זה ייראה t סינוס אלפא, t סינוס אלפא שווה ל-MAR ובציר y, אם על ציר x זה סינוס, אז על ציר y זה קוסינוס. אז t קוסינוס אלפא מינוס mg שווה ל-0. או ישר אני יכול לרשום ש-T קוסינוס אלפא הוא שווה ל-MG. עד כאן. למה זה סינוס? אני מוצא על ציר x, הנה, זה הרכיב. זה tx. אז זאת זווית ממול, סינוס ממול, קוסינוס ליד. הלאה. הגעתי על ציר y, הנה, זאת זווית, רגע, הנה, זאת זווית אלפא. אם זאת זווית אלפא ואני צריך למצוא את החלק הזה, אז זה, זה, זה ניצב, לכן זה קוסינוס. הלאה. במערכת משוואות הזאת, במערכת משוואות הזאת, מובן איך הגעתי למערכת? אוקיי, okay, אז אם אין התנגדות אני ממשיך. אני מבודד מציר y את ה-t. Eh, מציר y מפה נובע ש-t שווה ל-mg חלקי קוסינוס אלפא. מציב את הביטוי הזה לציר x ומקבל. על ציר x זה יהיה ככה. mg G חלקי קוסינוס אלפא, אני כותב את זה באותו צבע, ואז כפול סינוס אלפא, סינוס אלפא, שווה mar. מסה ומסה מצטמצמת, מסה ומסה מצטמצמת, סינוס חלקי קוסינוס זה טנגנס, ואז אני מקבל דבר כזה, G טנגנס אלפא, G טנגנס אלפא, שווה ל-AR. שאלות? הלאה, AR, למה שווה AR, וכאן אני כבר מתחיל להשתמש בנתון נוסף באומגה, אני צריך לבטא את זה דרך אומגה, אז אני נזכר שמתנועה מעגלית תאוצה רדיאלית היא שווה לאומגה בריבוע כפול R, אבל מה זה R? תסתכלו איזה, אני אקח צבע כזה יפה, R זה מרחק מציר הסיבוב, לא ביקשתי, רציתי צבע יפה, מציר הסיבוב, עד לגוף, כלומר המרחק הזה הוא ה-R שלי. אז למה שווה R? Uh, זה שווה לאומגה בריבוע כפול. עכשיו, מה זה R? R שווה ל-X פלוס L סינוס אלפא. החלק הזה זה x, av... יופי, אם זה נלחץ אוטומטי, זהו. החלק הזה זה x, והחלק הזה, מה שנשאר זה l סינוס אלפא. היתר זה l, זאת זווית היתר זה l, זאת זווית אלפא, זה ניצב ממול, לכן L אל סינוס אלפא. אז ביחד כל המרחק הזה הוא שווה ל-X ועוד L סינוס אלפא. X ועוד L אל סינוס אלפא. אל בסדר? אוקיי, הלאה. אה, איפה הייתי? אני הייתי בקשר, אז ככה. כן, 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 דק, דקה. אני, אם כבר הגעתי לזה, אני צריך לסיים. אה, ככה. במשוואה הקודמת g tangins alpha שווה ל-ar, אז במקום ar אני כותב את הביטוי הזה, ואז מקבל g tangins alpha, g tangins alpha שווה ל... בריבוע, שווה ל... שווה ל... אומגה בריבוע x פלוס l סינוס alpha, x פלוס l סינוס אלפא. עד כאן בסדר? יופי. Uh, ממשיך. אני צריך לקבל תלות של תלות של x ב-1 חלקי אומגה בריבוע. אני אכתוב כאן בצד שאני חייב תלות של x ב-1 חלקי אומגה בריבוע. הלאה. פותח סוגריים. אם אני פותח סוגריים, אני מגיע לדבר כזה. g tangins אלפא, g tangins אלפא שווה אומגה, uh, לא. נעשה את זה אחרת. אני מעביר, כן, אני מחלק שני אגפים באומגה בריבוע. מחלק באומגה בריבוע, ואז מקבל דבר כזה, זה יהיה לי יותר קל, אה, או שלא, רגע. אני צריך x כאומגה בריבוע, כן, זה יהיה נחמד. אז g tangents alpha, g tangents alpha חלקי אומגה בריבוע שווה x פלוס l סינוס אלפא. עד כאן? חילקתי שני אגפים באומגה בריבוע. הלאה, מעביר אל סינוס אלפא ומקבל x שווה eh, g tangins alpha, g tangins alpha חלקי אומגה בריבוע מינוס l אל סינוס אלפא. ואז, אני, ואז, מה, לא הבנת מה עשיתי? העברתי את ה-l סינוס פלוס l סינוס אלפא, העברתי אגף. אם אני מעביר אגף, הפעולה הפוכה לפלוס זה מינוס. ועכשיו אני רושם אותה משוואה בצורה קצת אחרת. x שווה g טנגנס אלפא כפול 1 חלקי אומגה בריבוע, נעשה ככה, רגע. x שווה g tangins alpha כפול אומגה בריבוע מינוס l sin alpha. המשוואה הזאת היא לפי מבנה של משוואה uh, של פונקציה קווית x שווה x שווה, eh, לא x, סליחה, y, וואי, וואו, אני רוצה לעשות את זה באותם צבעים, סליחה שאני מתעקש, y שווה m כפול x פלוס b. ברגע שאני הבאתי למבנה של פונקציה קווית, הנה x זה y, מקדם זה זה, זה ה-x שלי וזה איבר חופשי. רואים את הדמיון משוואות? זהו, ברגע ש... הבנת? ברגע שאני הגעתי למצב כזה שיש לי משוואה שהמבנה שלה, שלה זה מבנה של פונקציה קווית, הוכחתי שזה קשר ליניארי. ואז כמעט בטוח שבכל שאלה ששואלים הוכיח קשר ליניארי, מבקשים לסרטט גרף שגרף כבר נתון, ואז מבקשים לשאול למשל, מהי זווית אלפא? אז אם סרטטתם גרף ומצאתם שיפוע למשל, אז מתוך שיפוע, אני יודע ששיפור שווה ל-G טנגנס Alpha, G זה קבוע, אפשר למצוא את זווית Alpha. ואחר כך יכולים לשאול למשל מהו אורך של L לפי נקודת חיתוך. אם מצאנו, אם מצאנו כבר Alpha בסעיף הקודם, ולפי נקודת חיתוך יודעים שנקודת חיתוך זה L סינוס Alpha, אז משם אפשר למצוא את L. סביר להניח שזה מה שגם שאלו בשאלה. נכון. מה? נתון, למשל, בגרף נתון לך שיפוע, יש לך גם שיפוע, גם נקודת חיתוך, הנה, בגרף עצמו, אני לא מעתיק את הגרף, אבל אני אעשה... אני שומע אתכם, מי לא שומע אותי? לא, אני לא על מיוט, בכלל לא. שומעים אותי או לא? עכשיו שומעים? לא. רגע, רגע, רגע. עכשיו שומעים? עכשיו שומעים? לא, רגע, רגע, רגע. המיוט היה לא באוזניות. איך, איך זה הגיע למיוט? כנראה שעשיתי את זה בתוכנה ואני לא יודע איך. כזה? הבנתי, אוקיי. כן, בקיצור, עכשיו שומעים אותי? מי לא רואה? אה, משבצות, נכון, משבצות. עכשיו רואים, אוקיי. אז תהיה איפה איבדתם אותי? איך אפשר אה, למצוא את? אה, נכון, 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 נזכרתי. אז uh, הגרף, אם אתה תסתכל בגרף של, uh, של מבחן 2, נתון לך גרף משהו בסגנון כזה. Uh, כאן כתוב x, כאן כתוב 1 חלקי אומגה בריבוע, משהו 1 חלקי אומגה בריבוע, ואז יש איזשהו גרף, נתונה לך הנקודה הזאת, נדמה לי מינוס 0.4, וכתוב שהשיפוע שווה נדמה לי 13 ושליש. זהו, אז יש לך שיפוע, אז אתה יכול להגיד ש-G טנגנס אלפא, G טנגנס אלפא הוא שווה ל-13 נקודה שליש, מפה אפשר למצוא טנגנס אלפא, ואז אתה יכול להגיד ברגע שמצאת כבר טנגנס אלפא, ש-L סינוס אלפא, L סינוס אלפא שווה למינוס 0.4. לא, רגע, משהו לא טוב. כן? L סינוס, אה, מינוס L סינוס אלפא, זהו. כי האיבר חופשי הוא לא L סינוס אלפא, אלא מינוס L סינוס אלפא. כי אם הייתי עושה L סינוס אלפא, הייתי מקבל L שלילי, שזה לא, שזה בלתי אפשרי. כן. אני אמרתי שאיבר חופשי, יותר נכון, בואו נעשה ככה, אני אמחק את הדבר הזה. איפה אני מוחק את זה? לא, אין בו עדינות, אבל בסדר. זה L אל סינוס אלפא, זה L אל סינוס אלפא. מה זה איבר חופשי? איבר חופשי במשוואה זה מופיע פלוס B, ואצלי יצא מינוס L אל סינוס אלפא, אז איבר חופשי זה זה. אני חייב להתייחס לזה שאיבר חופשי שלי b זה לא l אל סינוס אלפא אלא מינוס l אל סינוס אלפא. לכן מינוס l אל סינוס אלפא שווה למינוס 0.4. למה עצרתי? למה התחלתי לגמגם? כי ישר, ישר ראיתי שאם אני אבודד מפה, אם אני אבודד מפה, הזווית היא חיובית, אם אני אבודד l, אני אקבל l שלילי, וזה לא יכול להיות, בדיקת היגיון. כנקודת חיתוך. איבר חופשי זה נקודת חיתוך עם ציר ה-Y, הנה, עם הציר האנכי. זהו, זה באופן כללי מה שנבשל עם הקשר ליניארי, וזה מאוד חשוב, וזה חוזר על עצמו גם בחשמל, גם במכניקה, בכל מקום. מה? נכון, כל הזמן יש את זה. תנועה הרמונית פשוטה וקפיץ כן. רגע, אחד, אז ככה, אה, כמה, שנייה, כמה מסקנות, אחד, יש לי תנועה הרמונית פשוטה, יש קפיץ, אה, שזה פחות או יותר אותו דבר, כאילו, זריקה אופקית, וואה, אני, אה, דקה, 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 אני חושב מה, אוקיי, טוב, אז שאלה, שאלה כזאת, أي, הנה, בהזדמנות נבדוק משהו. מי, מי מוכן לשרוד עוד חצי שעה? או שתגיד, או אני לא יודע, כי אני... לא, לא כולם. כלומר, יש מישהו שמוכן לשרוד עוד חצי שעה? אוקיי, יופי. אתה יכול להישאר על תשע, לי לא, אין בעיה. אני, אני מסיים. ב-8.5, 45 כפול 2, כמה זה? אה... או, יפה, תקשיב, זה בדיוק מה שאני עושה שאני אוריד לך ציון. טוב, אז אני אתחיל לפי הסדר, אה, לפי הקושי. אני מתחיל מתנועה הרמונית, מקפיץ, אחר כך תנועה הרמונית. לכבידה אני כבר עשיתי גם בפרטני, גם הסברתי את זה, וישבנו על זה מספיק, ואולי אם אני אספיק חזרה לזריקה אופקית והכבידה היא מישאר לקינוח. בסדר? כן. אני יכול לחזור גם מטוטט מתמטית? אוקיי, בקצב כזה אנחנו לא נספיק שום דבר חוץ מתנועה הרמונית, אני כבר אומר לכם. Uh, רגע, זריקות, זריקות אני יכול לחזור ממש ממש מהר. מה, הרמונית כן. הרמונית זה, זה שאלה, שאלה נפרדת, זה כאילו שיעור נפרד. אני לא... אני אנסה. כן, אז uh, אני, אני אתחיל מחז... כמובן, אין לי שום בעיה, אבל זה לא יהיה, זה לא יהיה לפני מבחן. אבל זה לא יהיה לפני המבחן. לא עונה, לא עונה, לא על שאלה אחת ולא על שאלה שנייה. יש, יש אותו סיכוי, יש אותו סיכוי. טוב. אה, נכון, נכון. נגיד ככה, אוקיי, זהו, זהו, זהו. תקשיבו, תקשיבו. אני מחליט, אני עושה חזרה לזריקות כי... תנועה הרמונית אני שלחתי לכם, זו שאלה נפרדת, כלומר, יש לכם לפחות 4 שאלות בבגרות, שאתם צריכים, צריכים לעשות 3 מתוכם, שאין שם תנועה הרמונית, בוודאות. 4 שאלות, אפילו 5 שאלות בלי תנועה הרמונית. בסדר? לכן אני משאיר את ההרמונית בצד. טוב. אז בזריקות, בזריקות אתם צריכים לעשות כמה, צריכים לזכור כמה דברים, כמה דברים עיקריים. אחד, אם כתוב לכם מילה זריקה אופקית, אופקית, זה באופן אוטומטי נותן שמהירות התחלתית בציר Y שווה לאפס. אוקיי? Okay, מילה אופקית. מטוס טס אופקי, משהו נזרק אופקי, מהירות התחלתית בציר Y שווה לאפס. עיקרון אי תלות התנועה אומר שאם גוף משתתף בשתי תנועות או יותר, התנועות האלה לא משפיעות אחת על השנייה. כלומר, תנועה בציר X היא לא משפיעה על תנועה בציר Y ולהפך. אם לא כתוב אחרת באופן כללי ברירת מהדל, התנגדות האוויר זניחה. בדרך כלל כותבים את זה, אבל אם לא, התנגדות האוויר... זניחה. זניחה כברירת מחדל. אם היא לא זניחה או יש משהו אחר, אז כותבים. בתנאי שהתנגדות האוויר זניחה, אני יכול להגיד ש-vx שווה ל-v0x שווה לקונסטנס, קבוע. המהירות בציר x לא משתנה. אז אם יש לי זריקה אופקית, אגב, בזריקה אופקית מומלץ לבחור אופקית. מומלץ לבחור כיוון חיובי של ציר y כלפי מטה. למה? כי הגוף לא עולה בכלל. כלומר, כדאי לעשות את זה בצורה כזאת. זה כיוון חיובי של ציר y, וזה כיוון חיובי של ציר x. ואז אה, המסלול, המסלול, המהירות ההתחלתית היא מהירות משהו בסגנון כזה, זאת מהירות התחלתית v0x, v0x, והמסלול הוא מסלול פרבולי משהו כזה. אז במסלול פרבולה הזה בכל נקודה, אם שואלים מהי מהירות בכל נקודה, המהירות מורכבת בכל נקודה ממהירות בציר x שהיא לא משתנה, vx היא שווה ל-v0x, ומהירות בציר y היא הולכת וגדלה. כאן v0y היא שווה ל-0 מטר לשנייה, כאן היא תהיה יותר גדולה, כאן היא תהיה עוד יותר גדולה, כאן היא תהיה עוד יותר גדולה, ומהירות בציר x לא משתנה אף פעם. אם לא כתוב אחרת כמובן, זה v0x שהוא שווה ל-VX. לגבי מהירויות בסדר? היא נתונה, או שהיא נתונה או שיש לך נתונים בצד כלשהו, בצורה כלשהי. במהירות בציר y זה משוואה רגילה v שווה v0 פלוס AT מדף נוסחאות. במקרה שלי זה vy בציר y זה שווה 0. אם זה זריקה אופקית, פלוס GT, כי תאוצה של נפילה חופשית היא G ואי -E קבועה. זהו. כן. יופי, אז מהירות הכוללת. אם למשל כל פעם שצריכים למצוא מהירות כוללת, אז אתם צריכים קודם כל למצוא מהירות בציר X ומהירות בציר Y בנקודה הזאת. ואז עושים חיבור וקטורי. שני וקטורים מחברים אותם לפי כלל מקבילית. משלים את זה למקבילית, ומהירות הכוללת תהיה כזאת, זה v-total. זה v-total. למה שווה v-total? v-total, לפי משפט פיתגרס, שווה ל-vx בריבוע ועוד vy בריבוע, והזווית, הזווית בדרך כלל זאת זווית כזאת, עם כיוון חיובי של ציר x. הזווית הזאת זווית Alpha, אז tangents Alpha, טנגנס אלפא זה שווה ל-Vy ניצב ממול, חלקי Vx ניצב ליד. כן, זה הכיוון. אתם פשוט תסמנו את הזווית הזאת ותמצאו את הגודל של זווית אפילו בערך מוחלט, וזהו. את מה? מקבילית, חיבור של שני וקטורים. אם יש לך שני וקטורים, למשל, יש לך וקטור אחד, ווקטור שני. אם שני וקטורים מתחילים מאותה נקודה, אז כדי לחשב סכום של שני וקטורים האלה, אתה משתמש בכלל מקבילית. מה אומר כלל מקבילית? אתה משלים את הצורה הזאת למקבילית. הנה, משלים למקבילית, אוקיי? זאת מקבילית, והשקול, זה, התחתון חייב להיות סגול, אבל כבר עשיתי, השקול זה זה. ואז מה עושים? זה vx, זה vy וזה vtotal. הזווית הזאת היא זווית ישרה. הזוויות האלה, כל הזוויות ישרות של המקבילית הזאת, אז המקבילית היא מלבן, לכן אני יכול להשתמש במשפט פיתגרוס. אם זה vy, במקבילית הזוויות נגדיות מקבילות ושוות. אז אם זה vy, אז גם כאן זה vy. זה Vy. לכן, כדי למצוא את האלכסון, למשל, אני מסמן A, B, C, במ... לפי משפט פיתגרס, A, B בריבוע ועוד B, C בריבוע שווה ל-A, C בריבוע. או במילים שלנו, Vx בריבוע פלוס Vy בריבוע שווה ל-V total בריבוע, ו-V total שווה לשורש ריבועי Vx בריבוע. ועוד וי וואי בריבוע. בסדר? לא, זה תמיד 90 מעלות, כי אנחנו מפרקים מהירות, אנחנו עובדים בשני כיוונים, כיוון X וכיוון Y. ו-X ו-Y, הצירים שלנו תמיד מונחים זה לזה. כי זה מדובר על זריקה אופקית בשדה כבידה. הכוח הכובד, הכיוון של התאוצה בציר Y, גוף נופל נפילה חופשית. אם גוף נופל נפילה חופשית, אז התאוצה שלו היא תמיד G ותמיד כלפי מטה. הנה, בציר Y גופנה תמיד בתאוצה G שהיא כלפי מטה וגודלה 10 מטר לשנייה בריבוע. G בבחירה שלי חיובי. אם אתם בוחרים, אם אתם בחרתם כיוון חיובי של ציר Y כלפי מטה ו-G בכיוון הציר, אז הוא חיובי. טנגנס אלפא, הזווית הזאת אני מסמן אותה, נניח, הזווית הזאת, אני מסמן אותה כזווית אלפא, אני אעשה את זה באותיות במתמטיקה, טנגנס אלפא שווה לניצב ממול bc חלקי יתר ac. במקרה שלנו, טנגנס אלפא הוא שווה ל bc זה vy חלקי, טעות שלי, טנגנס אלפא זה חלקי לא ac אלא ab, ניצב ממול חלקי ניצב ליד. אז זה v, y חלקי v, x. נכון, ואז אתה מוצא את tangents במחשבון shift tangents ומוצא את הזווית. בסדר? זה זריקה אופקית. זריקה, כן. כן, בבקשה. Uh, ה-Y סופי שלי בבחירת ציר שלי יהיה חיובי. אם אני מתחיל עם הנקודה הזאת היא 0, וזה כיוון חיובי של ציר Y וזה כיוון חיובי של ציר A, וזה טעות, וזה כיוון חיובי של ציר X, זה X וזה Y, אז בסוף גם X שלי יהיה חיובי וגם Y שלי יהיה חיובי. נכון. בבחירת ציר שלי כן, וכדאי לעשות את זה ככה, תמיד תעשו נקודה, נקודה שבה הגוף התחיל לנוע, מטוס או משהו, או מגדל או משהו כזה, כאפס אפס. בזריקה אופקית. בסדר? אפשר לעבור למשופט? אוקיי, okay, במשופעת ההבדל היחיד במשופעת שמהירות התחלתית היא שונה מ-0, לכן, כאשר מדובר על זריקה משופעת, דבר ראשון שעושים תמיד, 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 זה מפרקים את המהירות לשני רכיבים, למהירות בציר X, מהירות התחלתית בציר X ובציר Y. למשל, יש לי כזה, נניח שהמהירות התחלתית הייתה נתונה מהירות התחלתית, הנה, זה v0, v0 נתונה, נתונה בדרך כלל v0 וזווית אלפא. אז דבר ראשון שאני עושה, אני מפרק את ה-v0 ל-v0x, v0x ו-v0y, v0 אם הזווית הזאת היא זווית אלפא, אז אני יכול לכתוב ש-v0x הוא שווה ל-v0 קוסינוס אלפא. ו v 0 y הוא שווה ל-v0, סינוס אלפא. עד כאן? עוד פעם טריגו? סם קל, סינוס ממול, תראה. זאת זווית אלפא, אם אני מחפש משהו ממול, הנה. הדבר הזה, הדבר הזה זה v 0 y מסכים? זה v 0 y הוא נמצא ממול, לכן אני כופל בסינוס. הדבר הזה הוא נמצא ליד. אם זה ליד אז אני כופל בקוסינוס. הלאה, פירקנו את המהירות לציר x וציר y, ואז יש לי בעצם שלושה מצבים. מצב ראשון עם הזריקה היא זריקה סימטרית. מה זאת אומרת סימטרית? אם זה התחיל מגובה מסוים ו-0, נע במסלול פרבולי ונחת באותו גובה. המצב כזה הוא מצב הכי נחמד. המצב הוא סימטרי, זאת אומרת שגובה סופי וגובה התחלתי שווה ל-0, איך אפשר למצוא את הזמן? הזמן שלנו מוגבל על ידי ציר y, כאשר גוף פוגע בקרקע אז התנועה שלו גם בציר x, גם בציר y מסתיימת, לכן ממשוואת מיקום זמן כללית x שווה x0 פלוס v0 t פלוס a,t בריבוע חלקי 2, במקרה הזה, אגב, כאן כדאי לבחור כיוון חיובי של ציר Y כלפי מעלה, כי גוף עולה ואחר כך יורד. זה Y וזה X. אז בבחירת צירים כזאת, תסתכלו איך זה יראה. גובה סופי, 0. גובה התחלתי, 0. מהירות התחלתית בציר Y, מה שאני עושה בציר Y בלבד. מהירות התחלתית בציר Y זה לא V0, אלא V0 סינוס אלפא. כפול T. מינוס gt בריבוע חלקי 2. ממשוואה הזאת יש לי רק נעלם אחד t. שאלות? להקל, תהקל. לא, v0y, v0y, שוב, אני כבר אמרתי את זה, בכל משוואה יכול להיות רק נעלם אחד. אם למשל כאן לא ידוע... אחרי שמצאת v0 y אתה יכול להציב כאן ישר זה v0 y, נכון לא חייב לפרט, כן, כן מפה אפשר למצוא את הזמן, אני מתייחס בינתיים, הטיימר... כן, יכול, כן, כן ואז הזמן יהיה כפול אפשר לעשות את זה, אבל השיטה הזאת, השיטה הזאת היא עובדת רק במצב כזה, במצב של סימטרי. כלומר, אם גוף מתחיל מגובה מסוים וחוזר לאותו גובה, אז אתה כן יכול למצוא תוך כמה זמן הוא יעלה לשיא הגובה, ואז להכפיל הזמן הזה בשתיים ולקבל זמן כולל. אני בכוונה, בכוונה לא עושה את זה, כי השיטה הזאת לא עובדת בכל מצב. מצב שני, מצב שני אותו דבר, זה ציר Y שלי. וזה ציר, כן, הנה תסתכל, עכשיו אני מסביר מה זה לא סימטרי, זאת מהירות v0 וכאן יש לנו קיר, ואז הגוף נע באיזשהו מסלול פרבולי ונתקע בקיר, בגובה מסוים. איך אני יכול, אני חייב לדעת את הגובה, נניח שהגובה הזה הוא גובה h, אז איך אני מוצא כאן את הזמן? אותה משוואה משוואת מיקום זמן. לפי משוואה הזאת, אני שוב עושה אותה משוואה בציר Y כאן. בציר Y. איך תראה אותה משוואה בציר Y? גובה סופי שלנו כבר לא 0, אלא H. גובה התחלתי זה עדיין 0 בבחירת צירים שלי. מהירות התחלתית זה עדיין V0, סינוס אלפא כפול T, מינוס GT בריבוע חלקי 2. שוב, יש לי רק נעלם אחד זמן שאני יכול למצוא אותו מפה. ומקרה פרטי שלישי זה אם יורים עוד פעם מקרקע, אבל יורים לתוך הבור. אותו סיפור מהירות התחלתית V0, כמובן בכולם יש לי כאן זווית אלפא, אני השתמשתי אבל לא ציינתי, וגופנה בום! ואז הוא פוגע בקרקע בעומק של h. אני אכתוב h גדולה. אז במקרה הזה, איך אפשר למצוא את הזמן? בדיוק אותו סיפור. משוואה של מיקום זמן בציר y. אני אמרתי צבע סגול. בציר y. גובה סופי. למה יש שווה גובה סופי? לא. יפה. מינוס h. מינוס h. כי זה מתחת לאפס שלי, זה אפס שלי. כן, מינוס h שווה לגובה התחלתי אפס, פלוס v0 סינוס אלפא כפול t, מינוס gt בריבוע חלקי 2, זהו, זה שלושה מצבים אפשריים בזריקה משופעת. אז בכל אחד מהם, אם אתם פשוט לוקחים את המשוואה של מיקום זמן, ומציבים למשוואה הזאת את, ה... את הנתונים של השאלה, אתם יכולים למצוא את הזמן. עד כאן. הלאה, כאשר מצאתם את הזמן, עוברים לציר x. מה קרה? נכון, אז מה קורה בציר x? בציר x vx שווה ל-v0x ושווה ל-v0 קוסינוס אלפא. והמהירות הזאת לא משתנה אם לא כתוב אחרת. אם כתוב אחרת, אז זה תהיה תנועה שוות תאוצה. אז כדי למצוא את המרחק x, x שווה x0 פלוס v0 x כפול t פלוס a t בריבוע חלקי 2, כאשר בציר x, אם אין תאוצה, כל האיבר הזה מתאפס. אז מה נשאר לי? x שווה... x0 פלוס v0 קוסינוס אלפא שזה v0x כפול זמן שאנחנו מצאנו כאן מ-GT בריבוע חלקי 2 uh, כפול זמן שאנחנו מצאנו מציר y או להפך להיות, uh, יכול להיות נתון כלשהו שאתם יכולים למצוא דווקא זמן מציר ה x ולהציב אותו לציר y עדיין זה תקף זמן תנועה בציר x הוא שווה לזמן תנועה בציר y עד כאן זה בסדר? בכל מצב. אם לא כתוב לך, אם כתוב שהתנגדות האוויר זניחה ואין רוח, אין שום דבר נוסף שגורם לגוף לתאוצה בציר X, אז בכל המצבים האלה בציר X אין תאוצה. אם אין תאוצה, לפי חוק ראשון של ניוטון זה תנועה במהירות קבועה. אה, לא, זה לא לפי חוק ראשון של ניוטון, פשוט אם אין תאוצה זאת מהירות קבועה. אוקיי, אם יש רוח אז אתה מקבל בציר x דבר כזה. התאוצה, אם יש לך רוח למשל, אז האיבר הזה לא מתאפס. אז אתה צריך להתייחס ל-ax, t בריבוע חלקי 2. כלומר, תהיה לך תאוצה גם בציר x וגם בציר y. זה הכל. וכמובן המהירות, שנייה, המהירות תהיה גם לא v0 קוסינוס אלפא, אלא אם יש רוח תהיה מהירות v0 קוסינוס אלפא פלוס AX כפול t. כן. או שייתנו לך תאוצה, או ייתנו לך כוח ומסה שתוכל למצוא את התאוצה לפי חוק שני של ניוטון. אוקיי, okay, ודבר אחרון בזריקה משופעת שאני עדיין לא התייחסתי אליו, זה מקרה כזה מעצבן. אני עושה ציר y וציר x, וגוף נזרק ככה, זאת המהירות התחלתית, זה v0, והזווית הזאת זה זווית alpha. זאת אומרת שהזווית alpha היא מתחת לאופק, לא מעל האופק, אלא מתחת לאופק. מה? זהו, כל מה שאני עשיתי עד עכשיו, שלושה מצבים האלה, זה מעל האופק. הנה, זה אופק, רגע, זה אופק, והמהירות התחלתית תמיד מעל האופק. זה יותר נפוץ, אבל יכולה להיות גם שאלה שמהירות התחלתית מתחת לאופק. מה משתנה כאן? נניח אה, זה קרקע, כן, הסימן. נניח שגוף נזרק מאיזשהו גובה h, המסלול הוא עדיין מסלול פרבולי, זה לא קו ישר, ואז מתחילים אותו דבר בדיוק. x שווה x0 פלוס v0 t פלוס a t בריבוע חלקי 2 משוואת מיקום זמן. בציר y שלנו, אם אני בחרתי מערכת צירים איך שהם מופיעים פה, למה הוא שובת להיום? אני רוצה למחוק אותו והוא לא מוחק. זהו. אה, uh, ah, ולכן הוא לא רוצה... מה זה השביתה הזאת? Uh, כן, רגע, איפה הייתי? אה, ah, הייתי בציר Y. אז בציר Y זה ייראה ככה. גובה סופי שלי. זה 0,0. זה 0 שלי. גובה סופי. שאלה אליכם, מי שלא הבין. נו, no. מינוס h, יפה, מינוס h שווה גובה התחלתי, 0. מהירות התחלתית עכשיו בזהירות. בציר y, כן. יפה, מינוס, מאוד חשוב, מינוס v0, סינוס אלפא כפול t, התאוצה בציר y, פלוס או מינוס? מינוס, מינוס כי נגד כיוון הציר, תאוצה של נפילה חופשית למטה, הציר שלי הוא למעלה, ציר y, לכן אם תאוצה נגד כיוון הציר אז התאוצה שלילית, ואז אני מקבל מינוס gt בריבוע חלקי 2. מפה שוב מוצאים את הזמן וההמשך הוא רגיל. זהו. זה כל מה שצריך בזריקה משופעת. אה, לא, יש שם עוד כמה דברים. טוב, אז אני אנסה לעשות עוד כמה דברים בזריקה משופעת. בזריקה משופעת יש עוד דבר אחד נחמד, שהמרחק המקסימלי הוא כאשר זווית שווה ל-45 מעלות. זוכרים את זה? המרחק המקסימלי, אני לא אפתח עכשיו נוסחה, אני פיתחתי אותה ויש לי אותה גם בסרטונים, גם במצגות ויש לכם בספר, איפה שתרצו, משוואה כזאת, בזריקה אופקי, בזריקה משופעת כזאת, סימטרית. ה-X, יש ביטוי ל-X, ביטוי ל-X, אם נתונה V0 ונתונה v0, זווית אלפא, אז ביטוי ל-x הוא שווה ל-v0 בריבוע, סינוס שני אלפא. אתם מכירים את הזהות של סינוס שני אלפא? חלקי שני g. אוקיי, אז מי שלא מכיר במתמטיקה, מי שישאל במבחן, אני אגיד, שני סינוס אלפא כפול קוסינוס אלפא שווה לסינוס שני אלפא. אם תהיה זהות שאתם לא מכירים, אני אכתוב אותה. בסדר? אני לא רומז שום דבר. אמרתי, אם יהיו הזהויות, אני כן יכול לעזור לכם. כמובן שבבגרות אף אחד מכם לא, לא יוכל לשאול את הזהויות. אז ממשוואה הזאת, שוב, אני לא מפתח אותה שוב, אני רוצה לדעת אם אני זורק גוף ב... אותה מהירות התחלתית, כלומר אותו גודל של מהירות התחלתית, אבל בזוויות שונות, באיזה זווית אני אקבל טווח מקסימלי. אם מהירות לא משתנה בגודל ו-G גם לא משתנה בגודל, אז המרחק מקסימלי יהיה כאשר סינוס שני אלפא יהיה מקסימלי. מה זה סינוס שני אלפא מקסימלי? הערך מקסימלי של הסינוס באופן כללי זה 1. אז אם אני אומר x מקסימלי, אם x הוא מקסימלי, מפה נובע שסינוס של שני אלפא הוא שווה למקסימום שלו. מה זה מקסימום שלו? זה 1. אז מפה, אם אני, עושה, אם אני עושה שיפט סינוס של 1, אני מקבל ששני אלפא שווה ל-90 מעלות, ומפה נובע, אלפא שווה ל-45 מעלות. עד כאן. ואז מפה אנחנו מקבלים עוד שני דברים, אני לא אפתח אותם עכשיו וגם לא חשוב לפתח אותם, שכל זוויות שהן סימטריות ביחס ל-45 מעלות גורמות לפגיעה באותה נקודה. כלומר, אם יש לי כאן אותה מהירות התחלתית והזווית היא 60 מעלות למשל, אז זה נע בצורה כזאת, ויש לי אותה מהירות התחלתית ובזווית, טוב, אני הגזמתי עם הזוויות, זווית של 30 מעלות, כאן היא הזווית הזאת, הקטנה, היא 30 מעלות, אז זה יפגע בדיוק לאותה נקודה. זוויות סימטריות ביחס ל-45 הן נותנות אותה פגיעה. מה הכוונה סימטריות ביחס ל-45? משהו כזה. זאת 45. אז למשל, זווית, אה, נעשה ככה, זווית 40, 35, 30, אה, 30, 25 וכן הלאה, ובצד שני אני מקבל, כאן אני הורדתי 5, אז כאן יהיה 50, כאן אני הורדתי 15, אז כאן זה יהיה כמה? 60, נכון? לא. מה זה סימטרי? עוד פעם. משהו הסתבכתי, כאן זה מינוס חמש, כאן זה פלוס 5, אז מ-45 כאן עשיתי מינוס 10, כאן זה... לא, יש לי בעיה. למה 55? וחמש? 45... אה, 55, כן, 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 המתמטיקה שלי על הפנים. כאן 15 זה 60, כאן 65 וכן הלאה. אז כל הזוויות האלה הן סימטריות ביחס ל-45 מעלות, ולכן הפגיעה שלהם, ה-X שלהם יהיה שווה ל-40 ו-50 זה יהיה אותו X, ל-35, 55, אותו X, 30, 60, 25, 65 וכן הלאה, אפשר להמשיך את זה עד שמתקרבים ל-90, כמובן לא כולל 90. ו-0. Uh, זהו, אני חושב שאני הספקתי לפחות את הזריקות, לעשות חזרה על זריקות. שאלות? <ש> כן. <ש> כן. כן, כן. נורמל שווה ל-0, או נורמל שווה ל-0, או יכולה להיות מתיחות שווה ל-0. באופן כללי, במקרה של ניתוק, את עושה דבר כזה. למשל, אם אני אצייר בדיוק אותה שאלה שהייתה בהתחלה, ואם אומרים שכאן זה מתנתק. אם זה מתנתק, אז אתה אומר, את אומרת שבנקודה הזאת, כוח נורמל שווה ל-0. מילה ניתוק זה נורמל שווה ל-0. או למשל, אם חוט יישאר מתוח, אז מתיחות שווה לאפס. נו, הטאבלט הנה, נורמל שווה לאפס. יש כאן גוף כלשהו שהוא בחלק הפנימי של המסילה. אז אם נורמל שווה לאפס, הכוח היחיד שנשאר זה כוח Mg. ואם זה תנועה מעגלית, עדיין יש לנו תאוצה רדיאלית כלפי מרכז המעגל, AR. ועדיין כיוון חיובי של ציר x הוא כלפי מרכז המעגל. לכן, במקרה של ניתוק, אני אקרא לזווית הזאת זווית אלפא, איך למצוא אותה זה כבר סיפור אחר, אני יכול להגיד ש-MG קוסינוס אלפא, קוסינוס אלפא, שווה ל-MAR. מסות מצטמצמות, G קוסינוס אלפא, שווה AR, ומפה או אנרגיות או תלוי מה שנתון לך. זה, זה הגישה לניתוק, yeah. כן. אוקיי, okay, עבודה של כוח הכובד במסלול סגור שווה לאפס, כלומר אם גוף התחיל למשל מנקודה הזאת, עלה לפה אחר כך אף נחת בנקודה הזאת, אם הוא התחיל מגובה כלשהו וסיים באותו גובה, אם זה נקודה A וזה נקודה B, אז עבודה של כוח הכובד במסלול סגור שווה לאפס. אם גוף מתחיל מגובה מסוים וחוזר לאותו גובה, עבודה של כוח הכובד שווה לאפס. אוקיי, okay, אז במקרה הזה, אם, זה נקודה, אם זאת נקודה A וזאת נקודה B. זאת השאלה? מהי העבודה של כוח הכובד? אז עבודה של כוח הכובד שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית, כלומר שווה לאנרגיה פוטנציאלית כובדית התחלתית, פחות אנרגיה פוטנציאלית כובדית סופית. זה הכל. הגובה התחלתי אתה צריך לדעת, גובה סופי אתה צריך לדעת, וככה אתה מחשב את העבודה של כוח הכובד. בס... זהו? קפיץ? לא, לא, גם לי כבר אין כוח. אני, אני אחפש יכול להיות שיש לי משהו. מה? מה? העבודה של כוח הכובד היא שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית. הכוונה מינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית זה אנרגיה פוטנציאלית כובדית התחלתית פחות סופית. זהו, אז זאת התחלתית, איפה היא? זאת התחלתית וזאת סופית. נכון, כל פוטנציאל זה תמיד התחלתי פחות סופי. גם חשמלי, גם אלסטי, גם כובד. וכל מי שלמי שיש לו אנרגיה פוטנציאלית זה כוח משמר. כן, עכשיו אני צריך uh, לאבד את זה, זה ייקח לי זמן. המחשב שלי מהיר, אבל uh, זה ייקח עוד, אני מעריך, uh, רבע שעה, חצי שעה, משהו כזה. תהנו לילה טוב, ובהצלחה מחר.